להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת. אז מה הסיבה שצריכים להדליק בבית הכנסת? הרי במדינת דגמרא, כתוב בגמרא שרק נר חנוכה, איש וביתו, כל בן אדם צריך להדליק בביתו, איפה כתוב בבית הכנסת. אז הריב"ש מחדש שזה משום מנהג. משום מנהג, שהוא אומר שזה מנהג ותיקין, משום פרסומי ניסה, כיוון שאיננו יכולים לקיים המצווה כתיקונה להדליק כל אחד בפתח ביתו מבחוץ, מפני שיד העובדי גילולים תקיפה. זאת אומרת שאצל הריב"ש, כמו גם היום בהרבה מקומות, אי אפשר להדליק בחוץ מכיוון שיד הגויים תקיפה. אז ממילא התחיל המנהג ותיקין הזה לפרסם את הנס, מכיוון שהפרסומי ניסה לא כמו בכל הדרו כשמדליקים בפנים, אז לכן נהגו להדליק בבית הכנסת במקום החוץ. בדין הגמרא יש בחוץ, דין להדליק בחוץ, ואז כשלא יכלו להדליק בחוץ, התחילו לנהוג להדליק בבית הכנסת. אומר הריב"ש, ומברכים על זה כמו שמברכים על הלל דראש חודש, אף על פי שאינו אלא מנהג. אז למרות שזה רק מנהג, כך נהגו, כדי קצת להשלים את החסר של הדלקה בחוץ, לכן מברכים כמו הלל דראש חודש. שואל החכם צבי, מובא בשערי תשובה, אם הסיבה שמברכים זה רק משום שמברכים כמו הלל דראש חודש, הרי דעת מרן השולחן ערוך שלא מברכים על מנהג של הלל דראש חודש, אם כן שואל החכם צבי סתירה בדברי מרן השולחן ערוך. הרי מרן בהלכות ראש חודש פסק שלא מברכים על הלל דראש חודש כי זה רק מנהג. אז אם כן, איך פה הוא יכול לפסוק כמו הריב"ש שמברכים על נרות חנוכה בבית הכנסת למרות שהם רק מנהג? הרי לא מברכים על מנהג. כך שואל החכם צבי, מובא בשערי תשובה. אני לא אאריך, אני רק אגיד שנראה שהסיבה שצריכים לברך על נרות חנוכה ולא על הלל דראש חודש זה לא משום הדין של הריב"ש, משום מנהג. מי שמסתכל בבית יוסף, כתוב בבית יוסף סברה אחרת שצריכים, שתי סברות אחרות שצריכים לברך בבית הכנסת, להדליק ולברך בבית הכנסת. סיבה אחת, שתי סיבות בשם הכל בו. סיבה ראשונה, מכיוון שיש כאלו שהיו יושנים פעם בבית הכנסת והיו מתארחים שם, וממילא זה היה ביתם. כמו שתקנו קידוש בליל שבת, אז גם כן תקנו גם כן להדליק שם. אבל זאת לא הסיבה של מרן. כתוב בכל בו כך, שהסיבה שמברכים ומדליקים בבית הכנסת, שהוא כדי לפרסם הנס בפני כל העם, ולסדר הברכות לפניהם, לפי שיש בזה פרסום גדול להשם יתברך וקידוש שמו כשמברכים אותו במקהלות. אז אם כן, כתוב פה בכל בו, וזה מדוקדק שזה הסיבה של מרן, כמו שתכף נגיד, מדוקדק פה בכל בו שהסיבה שמדליקים ומברכים זה בגלל שבברכות עצמם יש פרסום הנס. הרי כל מטרת נר חנוכה זה פרסום הנס. כשמברכים ומודים לשם על חנוכה בפרסום, אז בברכות עצמם יש מטרה של פרסום הנס. זה לא רק ההדלקה שמטרתה פרסום הנס, אלא גם הברכות יש להם אותה מטרה כמו הדלקה, לפרסם ולשבח את הקדוש ברוך הוא במקהלותם. ולכן זה לא דומה בכלל לראש חודש. בראש חודש המטרה היא להלל לשם. שם מברכים על המצווה, זה לא מברכים על מנהג. אבל פה יש מטרה בין בברכות לכשלעצמן ובין בהדלקה לכשלעצמן. הרי מטרת נרות חנוכה זה לפרסם הנס, והמושג הזה, התכלית הזה מושג של פרסום הנס, כשמברכים את השם וגם כשמדליקים. וזה מדוקדק בלשון מרן השולחן ערוך שכתב, ומדליקין ומברכים בבית הכנסת משום פרסומי ניסה. יש מקום לומר למה הוא צריך להגיד מדליקים ומברכים משום פרסומי ניסה. מדליקים משום פרסומי ניסה ומברכים. ומדליקין ומברכים משום פרסומי ניסה. זאת אומרת שהברכות הן חלק מפרסום הנס, ולכן בכך שונה הדין של נרות חנוכה בבית הכנסת, שגם מברכים עליהם מאשר הלל בראש חודש. המטרה על כל פנים של ההדלקה והברכה בבית הכנסת היא שגם דרך הברכה מתפרסם הנס, ולפי זה יש בשופי מקום למי שנהג להדליק אפילו שלא בבית הכנסת אלא במקהלותם, ברגע שמתפללים, מתאספים לכבודה של המצווה באיזשהו כל המקומות ששייכים, מכיוון שהסיבה של ההדלקה זה כדי לפרסם ולברך את הקדוש ברוך הוא, ובזה גופה יש פרסום הנס, אז יש על מה לסמוך כדי לברך גם במקומות האלה.